כולנו נוכל לבוא ולשנות עלייה לרגל. מי שלא זכה לעלות לרגל ביום הראשון של שבועות יכול לעלות לרגל כל השבוע שאחר כך. לא כמו שטעה מישהו שכתב שמי שלא עלה לרגל אני כבר לא קיים את המצווה בכלל, רק קורבנות אפשר להשלים, אלא ודאי שגם את העלייה לרגל עצמה אפשר להשלים כל שבעה. אפשר לדון על שבת הבאה, שזה היום השישי של התשלומים, כאן היום האחרון. אם מי שלא קיים עלייה לרגל, אם הוא יכול לקיים עלייה לרגל, כי קורבנות הוא לא יוכל להביא. יום ראשון כבר אי אפשר. השאלה אם אפשר לקיים עלייה לרגל בצורה שאין אפשרות להביא קורבנות. למה? הוא מגיע, הוא רואה, זה למחורד, ומי זה קורבן? הוא לא יכול, הוא אי אפשר להביא, כי אין תשלום, כי נגמר התשלומים כבר. אז טוב, אני עכשיו עולה סתם, עולה בלי קשר לגזלים. עולה, לא הייתי כבר שנה בבית המקדש. לא צריך להביא שום קורבן. לא צריך להביא קורבן. למה? צריך להביא קורבן ראייה, לא? רק מי שעולה בחג. רק בחג? רק בחג אפשר להביא. חשבתי ראייה זה כל פעם שלוש פעמים בשנה יראה כל זכוכה, ושלוש פעמים בשנה מביאים קורבן על הדרי. מי שעלה בשבועות, ביום טוב, יכול להביא את הקורבן שלו גם אחר כך. גם מי שלא עלה ביום טוב יכול לקיים עלייה לרגל של שבועות. לא חייבים לקיים דווקא בשבועות, ודאי שמצוותו לכתחיל לבריאות. אפשר לקיים אותו כל השבוע. מי שהיה טמא ביום הראשון או חיגר, לא משנה, דבר שאפילו היה לו שבר ברגל, והוא ביום הראשון לא יכל לקיים את המצווה, אז הוא פטור, הוא לא יכול לקיים את המצווה כל השבוע. אם הוא יכל לקיים את המצווה, רק הוא לא קיים, הוא לא עלה לרגל בפועל. הוא היה בדרך רחוקה, הגיע מרחוק, לא הספיק להגיע לפני יום טוב, הגיע בימים אחר כך, קיים מצוות עלייה לרגל. עלייה לרגל כוללת בתוכה עלייה, וגם איסור לא לבוא בלי קורבן. עכשיו, כל השבוע יש גם את האיסור. עכשיו, מי שנכנס בטומאה, מי שבטומאה ולא יכול להביא קורבן, הוא לא יכול לקיים מצוות עלייה לרגל. כתבו הגאונים שהיה מנהג, במותר מדרש של שיר עם רבא, שנהגו אחרי החורבן להמשיך לעלות לרגל זכר למקדש, והיו עולים לרגל אפילו בלילות, לא הקפידו דווקא ביום, בכל מקרה שהם לא יכלו לעלות ביום. יש איסור בלילה? בעיקרון בזמן המקדש קיים, אז לא שייך לקיים בלילה, כי המצווה היא ביום, כי צריך להביא קורבן. וגם לא נראה לי שאפשר לקיים, מי שעלה בלילה הוא לא קיים מצוות ראייה, ודאי הוא צריך לעלות לך. כתבו הגאונים שנהגו לעלות לרגל זכר למקדש, ואת המנהג הזה מקיימים, הם נהגו לקיים אותו גם כשהם לא יכלו להיכנס למקדש, בתקופה שהם כבר לא היה אפשרות להיכנס למקדש, הגיעו כמה שיותר קרוב לראות את מקום המקדש. המצווה הזאת, ודאי שיש לנו לקיים שבוע הבא את המנהג הזה שנהגו הגאונים, יש לנו עניין גדול לקיים אותו, וזה יכול, כנראה זה קשור לזה חלם גדול, לקיים אותו בשבוע הבא, באחד מימי התשלומים של שבועות, או בשבועות בעצמו. אני רק מה שהערתי פה, זו שאלה מעניינת. האם אם היום האחרון של החג חל בשבת, ובן אדם לא עלה עוד לרגל כל החג, כמו שיצא לנו שבועות, שבועות שלנו, שיצא היום האחרון של שבועות, יצא לנו שבת הבא. שבועות של המקדש, למעשה חג השבועות אנחנו עושים רק יום אחד, אבל את השבועות של בית המקדש הוא שבוע שלם. אז מי שבשבת הבאה לא עלה עוד לרגל, השנה כבר לא נוכל לעלות לרגל כי אנחנו לא נספיק להתאר עד שבועות, ומילא מצוות עלייה לרגל דאורייתא לא נוכל לקיים. אבל מי שבמקרה שכן היינו טהורים ואחד בא לעלות לרגל שבת הבאה, אני חשבתי שהם כולם צנועים, אז העניין של... לא, אז קורבנות אחרים אפשר להקריב, קורבנות ציבור אפשר, אבל עליית לרגל אי אפשר לקיים. עכשיו, מי ששבת הבאה ירצה לעלות לרגל, האם יש אפשרות לעלות לרגל באופן שהוא יודע, ככה בשבת בתוך החג, אז הוא יכול לעלות לרגל, וביום ראשון של החג להקריב את הקורבנות, אפילו לשלוח אותם ממשלה. מה קורה מוטמע ביום ראשון? אתה יודע, בתוך החג מוטמע ביום ראשון, הוא לא הספיק להקריב את הקורבן. אז הוא יכול לשלוח. אז הוא שולח. אבל במקרה הזה, אם הוא עלה בשבת, אין לו אפשרות לשלח קורבנות. וביום ראשון כבר לא החג, הוא לא יכול להקריב קורבנות. אבל השאלה אם יש כזאת מצווה, לעלות לרגל בלי להביא קורבנות, אני לא יודע. ויכול להיות שאסור. לא, אבל... בשבת הוא יכול, אז לא... לא, בשבת הוא לא יכול, זה לא יראה. לא, זה כמו אחד שיש לו ארבע קלפות. איפה זה יכול להיות? לא, ככה בעיקרון... אתה לא יכול להגיד לא, אי אפשר להגיד זה. אתה לא יכול להביא אחרי החג. אתה עושה אומר לא לבוא. קיצור, שאלה מעניינת. יום ראשון ועוד שבוע. אבל בכל אופן, היום השני, אני מדבר על כולנו להיום. לא. אנחנו לא באים באמת לרגל. גם אם נוכל ביום ראשון לעלות לעזרה ולהקריב קורבן,
אנחנו לא, אנחנו עדיין יכולים להביא, אנחנו יכולים לעלות ולא לקיים ולא לעבור על העיר אופן הרגע. גם מי שנכנס... צריך לזכור שכל מה שאנחנו מדברים פה זה על מצוות עלייה לרגל לתוך העזרה. מה שאנחנו עושים פה זה לא... אמרתי, זכר למקדש, מה שאמרתי קודם, אמרתי שיש... לא לכוון בזה לשם מצווה של... אפשר לכוון בזה לשם מנהג הגאוני. עכשיו, הכניסה לעזרה, מי שייכנס לעזרה שבוע הבא, אם יהיה צורך, לצורך הקרבת קורבנות אחרים, ודאי שהוא לא מקיים מצוות עלייה לרגל. כי עלייה לרגל אי אפשר לקיים בטומאה. אז גם מי שיצטרך להיכנס בטומאה, לכל צורך שהוא, אם נוכל להיכנס שם לפנות כל מיני דברים שצריך, או לצורך בניין בית המקדש, או לצורך כבר אולי קורבנות, לא כל כך נראה לי, לבנות מזבח כמה ימים, יש מכון המקדש, יש אפשרות כזאת, אבל יכול להיות. אז אני אומר, בעיקרון, אם יהיה בתיאורטי, שמישהו ייכנס לשם באופן המותר, דהיינו, לצורך פינוי טומאה מהמקום, לצורך בניין הבית, שזה גם בונים בטמאים, או לצורך הקרבת קורבנות, כל צורך שקשורה לקרבת קורבנות, כל דבר כזה, גם מי שייכנס, לא יקיים מצוות עלייה לרגל. לא, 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 ל